יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל, באחת כדי שלא יובד, ב-1:40 לתת בלי לרצות לקחת, ב-2:05 חדש בעיניים על הנצחת הנופלים, כל אנדרטה מספרת סיפור אישי, וב-5:30 כדי שלא יובד, שירים של חיילים שנפלו, יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל בחינוכית 2. חייל צה"ל נחשון וקסמן נחטף. מפקד כוח סיירת מטכ"ל, סרן ניר פורז, נהרג בעת פעולת החילוץ. ניר עומד פה, נותן הצצה כל פעם פנימה. לתת בלי לרצות לקחת, ניר פורז, סיפור חיים, שלישי 1:40, חינוכית 2. דובר צה"ל מוסר כי סמוך לשעה 2 פתחו הכוחות המצרים. ישראל בגזרה הצפונית. ידענו מיד שזו לא מלחמה שגמר מלחמה. השטח היה רבוי באויב. ופתאום התחילה אש. אש תופת. היינו בלב מערב מצרי עם אלפי חיילים. כשאת באתר צילום כמו זה, אין פרטיות. במיוחד בימים מסוימים של החודש, את באמצע שום מקום, ואין שירותים מסודרים, אי אפשר להסתיר דבר. לדיסקרטיות מוחלטת, טמפקס קומפק. כל הביטחון של טמפקס, עם הדיסקרטיות של המוליך הקומפקטי הייחודי. לפעמים את לובשת שמלת צמודה וזהו. את מוקפת צוות שלם, וכמובן גם גברים. את לא רוצה שיראו דבר, את צריכה להרגיש 100% בטוחה. טמפקס קומפק, הגנה מלאה, דיסקרטיות מוחלטת. יובל חדש. יובל חדש. עצמאות 51 למדינה. מזל טוב. עם ישראל חי ב-11 הלו פנינה. בדיוק. ב-11:10 נאקסודוס לטרן. הצפייה בחומר גרמה לי לגוש עמוק. ב-11:40 הלו פנינה. 11:50 סוסית בחלל. חוגגים עצמאות בחינוכית 2. ואתם רוקדים. והאומן הבא שלנו, נתיב רובינזון. צמד לי, מוביל חברתי, האיש והאגדה. תודה רבה, נתיב רובינזון. הבא בתור. קלפים פתוחים, 5:30, חינוכית 2, ערוץ 2. טומינו, בחינוכית 2. עונה חדשה. שומרי המסך שלכם, שבת ב-11, חינוכית 2. לאן כולם רצים? כולם רצים לתחרות לרקוד עם בייבי בסטגדם. איזה שיגעון, המדינה בשיגעון. תינוקות רוקדים, ההורים רוקדים, אפילו הסבתא רוקדת. אז צפו בשבת בסטגדם, בחרו את הריקוד הכי מדליק, ואולי תזכו בחופשה משפחתית ביורו דיסני ובעשרות רסים מדהימים. אין יותר קל מזה. צפו, בחרו וזכו. תחרות לרקוד עם בייבי בסטגדם, שידורי קשר שבת. הערב באולפן שישי, אישה אחת מריצה קמפיין עד מילימטר מהכנסת. מותק, עליי לא תמצא שאחד יגיד אפילו ככה. מסע הבחירות של פנינה רוזנבלום, אולפן שישי, הערב ב-8. בגפיים מתקרב, שישה אנשים בחלל פתוח. זומבית הדור הבא, מחר 11 בבוקר, חינוכית 2. הבית תשתגע! טיסות ליורו דיסקים, מיני דיסקים, שיעורי רכיבה, סנקים, שיעורי גלישה, דיסקים, גילים, מטורפים, טיול אופניים. המון פרסים! רק בסטגדם, בשיתפך העולם, שידורי קשת, מחר בבוקר. על מה אתם חולמים בלילה? קודם זבנג! אחר כך שמש! צונח המים משבת בקרוב. ביום ראשון סוגרים שבוע דרמטי ועכשיו פותחים שבוע חדש לצחוק כל הדרך אל השבוע ופותחים שבוע עם אמנון לוי ראשון ב-9 ערוץ 2 תלעד אחרי 10 שנים הן מגלות שהן תאומות But why did they separate us? מחליטות לא להיפרד יותר לעולם אורה כפולה בפעם הראשונה בטלוויזיה הערב ב-9 ברשת